ערב טוב, לילה טוב כבר בעצם. שמחים שהצטרפתם אלינו לעוד מפגש עם היוצרים שמאחורי סרטי הקרנות הבכורה, הקרנות המקור שלנו בדוק אביב 2020. נמצאים איתנו עכשיו יוצרי הסרט שיר ארס לעמק. שלום רב. נמצאים איתנו בן שני, הבמאי, אוריאל סיני, הצלם, ושולה שפיגל, המפיקה. מפיקת על, יש, אפשר לומר, כן, הוא ככה כדי... מפיקה פה מעצמה, היא מפיקה פה שלושה סרטים בפסטיבל הזה. אז אנחנו ננהל פה שיחה על הסרט שכרגע בעצם נחשף בבכורה עולמית, אפשר להגיד? מה זה עולמית? הבכורה העולמית של שיר ארס לעמק. אתם, למי שצופה באתר ובפייסבוק, אתם יותר ממוזמנים לשאול שאלות ולהגיב, אנחנו נראה את זה ואנחנו גם נוכל להעביר את השאלות ליוצרים. אז אנחנו נתחיל בעצם סרט, אפשר להגיד סרט לא קל, סרט לא פשוט לצפייה, עם הרבה שמעורר הרבה רגשות חיובים ושליליים. בעצם אתה בן התחברת ועקבת אחרי אלי שמיר הצייר מכפר יהושע ועל התהליך שהוא עבר עם עצמו. אני בן העמק, אני מטבעון ספציפית. איכשהו לכולם בסוף יש חיבור אל העמק. זה מדהים. העמק הוא חלום, כמו שכתוב בכל הכיתות שלנו בבית ספר. אז זה היה פתאום לראות את הבית. ואת הוואדי שאתה מטייל בו ליד הבית. שרצתי בו, נוף ילדותי מילולית, אז זה היה ממש כבר חוויה בפני עצמה. אז בעצם הסרט עוסק לא רק, אבל בעיקר בשאלה של סוף. סוף של יצירה וסוף של בן אדם וסוף של מקצוע. אז מהמקום הזה רציתי לשאול, מתי אתה או אתם מחליטים שזה הסוף של הסרט ואפשר כבר להציג אותו לאנשים? האמת שזאת פרשנות שאני מקשיב לה והיא בהחלט שלך. זו שאלה שנשאלת מספר פעמים בסרט. יש דבר שמאחר, בהחלט, הסוף של הציור והסוף של הסרט ואולי גם כן סוף של החקלאות של העמק, ומה זה העמק, איזה שיר ארס לעמק, והגבריות, אתה יכול להסתכל, נכון, על האתוס הגברי הזה שאלי מייצג אותו ובוחן אותו. האמת, אני חושב שעוד לא החלטתי שסיימתי את הסרט. כן, זה בעצם... זהו, זה בדיוק העניין, נראה לי שצריך לעשות מחקר על זה שכל הסרטי דוקו... שולה, אבל צריך שיהיה לך מיקרופון כדי שנשמע אותך גם לדבר. כל הסרטי דוקו בעצם נגמרים כשמגיע הפסטיבל, אחרת זה היה ממשיך לנצח. האמת שסרט דוקו מגיע, הסוף של סרט דוקו מגיע עם איזושהי תחושה מאוד ברורה שלך, שאלה החומרים שמהם אתה רוצה בסופו של להלוות את הסרט שלך, שהגעת כבר לאיזשהו סי, או כמו שאלי מדבר על ציור, שיותר מזה כבר לא תצליח. זאת אומרת, כל החלומות שלך, כל הדברים ששאפת עליהם, אתה צריך להבין שזהו זה. עשית כנראה את כל הבחירות, את כל הניסיונות לאורך הדרך, וזה הסרט שאתה יכול להביא. עדיין, בן, אם עכשיו היו מאפשרים לך, לא מדגדק לך בכתוב... מחר, אתמול, הייתי עם מצלמה בכפר יהושע וממשיך לצלם את אלי. מה היה הדבר שהיית רוצה להמשיך איתו עוד איזה רגע? יש איזה משהו שאתה מרגיש שיכול לפצח עוד, לתת עליו דגש? אני לא חושב שזה משנה בכלל. מיקרופון. אני באמת לא חושב שזה משנה בכלל, אני חושב ש... שמאוד קשה להיפרד מסרט, בטח מהסרט הזה, בטח מהנסיעות שלנו והטיולים שלנו, וכאילו, לי מאוד מוזר שאנחנו לא נוסעים לעמק יותר. מי אמר שאנחנו לא נוסעים? אנחנו נוסעים, אין דבר כזה. אז יש סיכוי לסיקוול, אנחנו אומרים פה, דוק אביב 2021. אלי צופה בנו עכשיו בבית שלו בטבעון, ואני חושב שהוא לחלוטין מוכן לסדרה. ובהקשר הזה גם איתך באמת בן יש הזדמנות מאוד מעניינת לדבר על הנושא הזה, כי יש בעצם קו, זה בעצם גם שאלה לכולכם, קו מאוד דק ואולי אפילו בלתי נראה בין סרט תיעודי לבין כתבה, אפילו גם כתבת צבע או כתבה טלוויזיונית. הייתי שמח לשמוע מכם איפה באמת יש את השוני ואיך מחליטים מה סרט ומה כתבה ומה הרגישויות שנכנסות לכל אחד מהדברים. כשאני מלמד סטודנטים לעשות כתבות, אני אומר להם, אל תסתכלו על עצמכם, תסתכלו החוצה, תסתכלו אל העולם. אני חושב שאתה עושה סרט, אתה מסתכל על עצמך, אתה מתבונן עליך. שאומנות היא מתבוננת על עצמך,
אתה שואל את עצמך איפה אתה נמצא בתוכה ולמה חשוב לך לומר את הדברים. כשאתה עושה כתבה, תתעסק בנושאים החשובים בחוץ, ואתה שים את עצמך באיזשהו מקום קצת בצד. זה דבר אחד. ואולי באותה נשימה, כשאתה עושה סרט, אתה אומר, לא הכל צריך להיות ברור לצופה. ברור ממני. לא הכל צריך להגיע ממני, אלא צריך להיות מקום לצופה להתבונן, להסתכל, ולתת את הפרשנות שלו, כמו שאתה הבאת בהתחלה, כשאתה התבוננת בסרט הזה שראית, וכמו שנתנו בהרבה מאוד מקומות בסרט הזה, אפשרות של שקט, של ריכוז, בעבודה של אלי, בנוף, בהתבוננות שלו בנוף, כי רצינו שהצופים הבית יתבוננו, ושיעבדו בעצמם ושיתנו בעצמם את הפרשנות שלהם למה שאנחנו מביאים להם. אז אני חושב שבגדול שני הקווים האלה, מה שמאפיינים את ה... וזה משהו שקורה בעריכה, או שבשלב התחקיר, או בשלב הציומים, אתה יכול, אם בכלל אפשר לשים את האצבע, מתי זה קורה? אלה החלטות שאתה מקבל אותם תוך כדי צילום. העובדה, שתי הבחירות האלה, העובדה שבאיזשהו מקום לי תהיה נוכחות בתוך הסרט, הייתה ברורה לי כבר מתחילת הצילומים, הרגע שבו אלי מצייר דיוקן שלי על המרפסת ומדבר איתי ומראיין איתי, לא את כל השיחה כמובן אנחנו מכניסים, הבנתי שלדבר הזה יהיה משחק, וגם כשאוריאל הצטרף כצלם הראשי של הסרט, התחיל לצלם אותו, ידענו שיש לדבר הזה נוכחות, וגם ידעתי כשאוריאל מצטרף לסרט שאני נותן גם לאוריאל את החופש ואת הזמן להגיע איתי לעמק, בלי שיש לנו תסריט אפילו לפעמים, או ידיעה מדויקת מה לצלם, אלא פשוט לתת גם לא להתבונן, גם לי להתבונן, ולראות מה יוליד לנו יום כזה. אז באמת, אוריאל, אולי מהחוויה שלך גם תספר, אתה מגיע, אנחנו לא יודעים לאן זה הולך, עוד אפילו נכנסת בשלב לפני גילוי הפרקינסון, או אחרי. אני חושב שזה היה יום שישי, בן קרא לי, אמר לי, בוא, ניסה רגע, אני רוצה להראות לך משהו. הלכנו לסטודיו, נסענו לסטודיו, אנחנו עובדים כבר המון שנים ביחד, וכל פעם שאנחנו עוברים בעמק, אנחנו רגע איכשהו נרגעים ומסתכלים על העמק, והגענו לסטודיו, והשדות פרוסים מסביב, ואני ישר התאהבתי. זאת אומרת, אתה מסתכל על הציורים האלה שהקטנים בהם הם 2-3 מטרים, זה כאילו, זה מטורף, ואוטומטית, אתה רק רוצה לצלם ולצלם את זה. ואחרי זה חצי יום כזה שלא צילמתי בו באמת, אלא סתם ביקרנו, בן סיפר לי על עניין הפרקינסון, והחוויה שלי האישית הייתה כזו שאנחנו לא באמת יודעים לאן אנחנו הולכים. אנחנו פעם בכמה שבועות, פעם בכמה חודשים מגיעים לאלי ורואים מה יוליד יום. לפעמים יש איזה ציון דרך, איזה טקס שאולי נצלם היום, טקס יום הזיכרון או משהו כזה, או אם זה חתונה, את החתונה, אז כמובן שאנחנו יודעים לאן אנחנו הולכים, אבל בדרך כלל אתה לא באמת יודע לאן אתה הולך. אני רוצה להגיד שמה שאוריאל לא יודע, זה שאותו יום שהוא מתאר, זה היום שבו אוריאל, שעובד איתי הרבה שנים, והוא צלם נפלא, היה באודישן. הוא היה באודישן של שניים. באודישן שלי ובאודישן של אלי שמיר. הייתי צריך להבין קודם כל שבין אלי ובינו יש איזושהי כימיה, שאלי יסכים להיפתח לעוד מישהו שמצטרף אחרי 3 שנים שאני מצלם את אלי לבד בתקופה הזאת, שהוא יסכים להכניס עוד מישהו אליו לסטודיו. כבר קונקרטי הולך להיות פה סרט בעצם, ואז, זה כבר כן, משהו שלב אחר. כן, כי יש רגע אחרי 2-3 שאנחנו בסרט שאני פוגש את שולה, ואני אומר לשולה, תקשיבי, יש לי פה סיפור על זה צייר, אני לא יודע, אני פה, אני שם, ואני רוצה, אני נדלקת, זה מעניין אותי, זה נראה לי, בראה את החומרים והיא בתמונה, ואנחנו הולכים יחד לרינת קליין בערוץ 8 של הוט, בעוד 8, ואנחנו מראים לה כמה מהחומרים, והיא אומרת, אני רוצה את הסרט הזה, אני רוצה, יהיה פה סרט, סוף סוף אתה הולך לעשות סרט, ועם הגיבוי הזה אני אומר, אוקיי, אז יש לנו גב, אז נביא גם כן צלם וצוות כמו שצריך, ואז אני חוזר לעניין הזה, אוריאל מגיע ליום של האודישן שלו, שאלי צריך להתאהב בו ולהסכים שהוא ייכנס אליו לסטודיו, לתת לו לפתוח את עצמו בפניו, ואני צריך לראות, שהציורים של אלי ושמה שקורה אצל אלי ומדבר אליי, ואני עד אותו רגע לא ממש בטוח אם יש פה סרט או אין פה סרט, מדבר גם לאוריאל. זה היה אחד הדברים שאני בדקתי, עם הדבר הזה שאני 3 שנים מצלם אותו ומרגיש שמתרחש פה, ולא ברור בדיוק לאן הוא הולך, אם יש פה סרט, אין פה סרט, אוריאל רואה בו סרט ואוריאל רוצה לצלם אותו.
וזה מה שאתה לא ידעת באותו רגע, על הפרקינסון לא סיפרתי לו בכלל. רציתי לראות מה הוא ירגיש, אם הוא ירגיש בכלל, ואם הוא יבוא וישאל אותי שאלות על זה. אז יש לנו אורלי בפייסבוק, קודם כל מחמיאה ואומרת שהסרט נפלא. תודה, אורלי. משמח, אנחנו יודעים את זה. היא אומרת, הצילום והעריכה כל כך מושלמים שהם כציורים של אלי, כל פרם הוא ציור. אז השאלה היא באמת, גם אתה בצילומים המקדימים, וגם כשאתה הצטרפת, האם היה איזשהו רצון לאזן או לתת איזושהי השוואה בשפה הוויזואלית של הסרט לציורים של אלי? אני חושב שלהעביר מדיום למדיום זה תמיד שאלה, איך אתה מעביר אומנות אחת לתוך אומנות אחרת שהיא קולנוע, איך אתה לוקח ציור ואתה מעביר אותו בעצם בצילום, ובגלל זה גם ידעתי שאני ארצה שאוריאל יצלם, כי אני מכיר את היכולת שלו לעבוד, וגם כשאני עוד התחלתי לצלם לבד, הייתה הקפדה מאוד ברורה על האסתטיקה של הצילום בסרט הזה, לטובת מה שאנחנו בדרך כלל עושים, צילום דוקומנטרי שהוא מכתף והוא מיידי, אנחנו ידענו שאנחנו הולכים להשקיע ולהקפיד ולסגנן את הציור, כי ידענו שאנחנו רוצים שבאיזשהו מקום גם הצילומים יראו כציורים, ורצינו שיהיה את המשחק הזה שלפעמים אפילו לא תדע אם אתה רואה ציור או שאתה רואה צילום. אני רק רציתי לצלם. באמת, זה היה לא ראית לנגד עיניך איזשהו רציתי לא להרוס. בגדול, תראה, אתה מסתכל על נופים, אתה רואה, אתה מסתכל על אלי, וכל מה שרציתי זה באמת להתבונן. לשבת רגע, והיה לי את ה... אלי פשוט היה נדיב, נדיב בצורה בלתי רגילה. זאת אומרת, אתה מגיע אליו לתוך הסטודיו, הוא לא ילד, הוא אמן בסדר גודל רציני. ואתה עושה מה שבא לך בסטודיו אצלו. ולפעמים גם אני קצת צועק על אנשים לפעמים, וטוב, אל תפריעו לי עכשיו, אני עובד, וכל מיני כאלה, והוא פשוט היה, הוא היה מדהים, ובן מדהים, בן גם נתן לי לעשות כל מה שאני רוצה, אז ויהיה, כן. שולה, מתי את בעצם הבנת שיש פה סרט שצריך להתעקש עליו? אני מוכרחה להגיד, אני נחשבת למפיקה די קשוחה. זאת אומרת, אני... שמעו, צוות די קשוח, כמו שאתם מציגים את זה. לא, לא, זה צוות נפלא. אבל אני יושבת בחדר עריכה, ואני הרבה פעמים גורמת אי נוחות לאורחים וליוצרים, כי קשה לי לזייף. אבל פה אני אמרתי לעצמי, אני אמרתי את זה גם לבן כמה פעמים, אני מרגישה שלא הייתי מפיקה מספיק טובה, כי אני התאהבתי בהתחלה, ובכל שלב שראיתי איזשהו קאט, אמרתי לבן, זה פשוט נפלא, אין לי מה להגיד, אני אגיד לך מה זה המפיקה הכי טובה. מפיק טוב, הוא מפיק שמצד אחד יודע איך קוראים לדבר הזה, ובמגבלות שקיימות, ובתקציב שקיים להיות סרט, אבל שולה היא מפיקה מהסוג שקודם כל חשוב לו הסרט, וחשוב לו התוצאה, וחשוב לו הסיפור, וחשוב לו המעשה האמנותי, לפני הכל. תמיד זה השיקול שעומד לפני הכל. ודבר שני, הוא בא וכל הזמן אומר לך מה אתה יכול לעשות ומאפשר לך. היא באה ואומרת לי, אתה לא מצלם מספיק. איפה אתה שומע על מפיק שאומר לך, אתה לא מצלם מספיק? סע לעשות עוד יום, סע לשם תצלם עוד פעם. ותיקח עוד צוות ותיקח את אוריאל ותיקח עוד צלם שיבוא איתך ביום מסוים, כי ביום הזה חשוב שיהיה לך צוות. וביום צילום, בוא נשקיע ביום הזה. זה דברים שאתה לא שומע בדרך כלל ממפיק. ומצד שני אומרת לך, יש איזשהו מוסיקאי שאני מכירה אותו וכדאי לך להתחבר אליו ולעבוד איתו. וכשהמפיק מרגיש בעצמו שהוא עושה אומנות, זה התענוג הכי גדול. ואני חושב שבסופו של דבר גם כן הוכחנו שבסדרי גודל של מקום שקשור בהפקה עמדנו ביעדים שלנו. כן, לא, אבל תראה, יש כאן בעיה, יש מג'יק ביופי הזה, בציורים האלה, בצילום של אוריאל, אבל זה לא פשוט לעשות סרט על צייר. כאילו, שאלתי את עצמי כמה פעמים, כמה נחזיק מעמד בסרט שרובו מתרחש בתוך סטודיו? זו שאלה איך אתה בונה בכל זאת את הסיפור? ובכל אופן יש כאן איזשהו מהלך, ויש גם מתח, ויש רגש, ויש התחלה, וסיום, וזה נרקם בתהליך מאוד לא פשוט. רציתי לשאול, אתה הזכרת את המוזיקה, שהמוזיקה שהיא מרהיבה בסרט, אני שכחתי את שם... עדי כהן. הוא המוסיקאי. אז היא באמת מאוד נוכחת, אפילו אולי יותר, כאילו ברמת הסרט העלילתי, בתפיסה של כאילו נרטיב עלילתי. זה משהו שחשבתם עליו בדרך כלל, שבעצם בן דוקו
בדיוני אין כל כך הבדל. בדיבור בינינו הייתה איזושהי יומרנות שהסתכלה כל הזמן על מסכים גדולים. ראינו מול עינינו קולנוע, לא יודע. בטח לא חשבנו שהסרט יצא לאור בתקופה כזאת שבה כולכם רואים אותו במסכי מחשב, אבל הסרט הזה צולם מתוך ידיעה שהוא הולך למסך גדול, ואפילו עוד יותר גדול במסך הגדול שאנחנו מדמיינים לעצמו. זה מה שראינו לעצמנו. וככה גם כן הוא צולם מלכתחילה, וככה ערך אותו רון עומר, והנשימה שלו היא לחלוטין נשימה שמתאימה למסך גדול ולישיבה באולם קולנוע ולהתבוננות בו קולנוע, והוא עוד יגיע לשם. עוד יהיה. עוד יהיה שמה. בוודאי. ועדי כהן שנכנס, עדי כהן הוא גם מלחין, שמלחין של סרטי קולנוע, וכשהוא נכנס הוא ראה את הסרט, גם הוא עבר את האודישן הזה, שהוא ישב אצלי בסטודיו, ראה איזה גרסה ורציתי לבדוק שהוא מתחבר לסיפור הזה. ואז הוא ישב והתחיל לכתוב מוסיקה ואמר, זה לא יכול להיות מוסיקה שעושים אותה בבית עם סינתסייזר, צריך להביא חבורת מיתרים, שזה הצ'לו שהבן שלו מנגן עליו, וצריך להביא כלי כמו קלרינט שמנגנת עליו, מנגנת קלרינט נפלאה בשם אורית אורבך, והוא מנגן עליו בגיטרה ופסנתר והביא תזמורת, וכן, כתב פסקול, גם הוא הצטרף ליומרנות הזאת שלנו, ואני מאוד שמח על זה. אז באמת מרגיש, כאילו באמת יש פה ממש סרט שתוכנן אפילו הרבה זמן לפני מה שבאמת חשבת שיש לך ביד, זה היה... זה נשמע כמו חדשות מאוד כבדות לקבל, בטח על המושא תיעוד שלך. אתה יכול להרחיב קצת על התחושות ברגע הזה? חשבת שאולי הסרט כן צריך ללכת לשם, אולי צריך להפסיק לתעד? אתה מתכוון על הפרקינסון. על הפרקינסון וכל ההתמודדות שמתחילה מהשלב הזה. ההתמודדות של אלי בפרקינסון היא מתחילה 3 שנים אחרי שאנחנו מתחילים לצלם. זה נופל עלינו כרם ביום בהיר. הידיעה שפתאום הוא חולה. קודם כל זה בשורה קשה על מישהו שכבר הוא חבר שלי בשלב הזה ואני כמה ימים פשוט באבל מהידיעה שאלי מבשר לי את הבשורה כמה ימים אחרי שהוא הובחן וגם בשלב מסוים האינסטינקטים הדוקומנטריים שלך, האומנותיים שלך שאומרים לך רגע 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 בתוך הסרט הזה שריחף באיזשהם ספרות אומנותיות מתרחשת עכשיו דרמה אמיתית שצריך לתעד אותה גם זה בשלב מסוים תופס מקום אצלי אצל אלי זה ייקח עוד הרבה זמן, עוד 2 בערך עד שאלי יחליט שהוא מוכן שהפרקינסון ייכנס לתוך הסרט ושהוא רוצה לדבר עליו אבל מה שידעתי זה שאני הולך פה לתהליך מלכתחילה, ידעתי שאני הולך פה לתהליך ארוך, אני ידעתי של מעקב ארוך. בלי לדעת לאן זה בסופו של דבר יגיע מהבחינה הזאת, ואני הכי שמח על זה שמי שהפתיע אותי בעניין הזה זה אלי, כי בשלב מסוים היה לי פחד שהמחלה תהיה מאוד קשה ותכריע את אלי ב... ותפגע בכישרון שלו ובכישורים שלו. אבל האופן שבו הוא מתמודד, באופן שבו הוא גם שומר על עצמו, אבל גם ממשיך לצייר ציורים מופלאים כבר 7 שנים לתוך המחלה, זה דבר שהוא בעיניי מעורר השראה גם להרבה אנשים שצופים, ובטח לנו שצפינו, וזה עשה לי תחושה מאוד טובה שאני יכול גם את הסרט להביא לסיום בתחושה שבמקום שבו אלי מאוד מאוד מצליח עכשיו עם 2 תערוכות שרצות במקביל, אחת בהרצליה, אחת בן חרוד, במוזיאונים גדולים עושה ופעיל, ואתם רואים אותו בסוף הסרט עוד עובד על עוד ציורים, ועכשיו ממשיך לעבוד על ציורים, שזה דבר שבעיניי הוא הפתעה גדולה והיא שייכת כולה לאלי. אני רוצה משהו לדבר דווקא על ההגינות של בן. באותו שלב שבאמת בן גילה... אלי גילה לבן על המחלה, אנחנו נמצאים כבר בעיצומה של ההפקה, ואנחנו צריכים לגייס כספים. ומצד אחד, בן רוצה לשמור על כבודו של אלי, על הסוד שלו, אבל אנחנו צריכים למכור, ולא נעים, אבל מהלך כזה הוא גם מהלך דרמטי בתוך סרט. ועד שהוא לא קיבל את האישור, וזה עיכב אותנו גם בהגשות לקרנות, עד שהוא לא קיבל את האישור של אלי, אנחנו לא עשינו עם הסרט שום דבר. וזה יאמר בזכותך, בן. בעצם דילמה דוקומנטרית מהמעלה הראשונה. מה שאומר שלא מספיק להיות יוצר, צריך להיות בן אדם. אני לא חושב שיש פה הרבה דילמה. אני חושב שעשייה דוקומנטרית היא עשייה שאתה חייב לבוא אליה מתוך איזושהי אהבה וכבוד. לא בטוחה שכולם חושבים כמוך. אני לא רואה אפשרות, אני לא יכול לעבוד אחרת מהבחינה הזאת.
לא הייתי יכול לעשות את הסרט הזה בתוך ידיעה שאני עורב בפינה לאיזשהו... לאיזושהי סיטואציה ש... שאני מחפש אותה. דרמה שהיא על חשבון ה... כן, זה דבר ש... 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 את הסרט הזה לא הייתי יכול לעשות ככה. אני יכול להיות ש... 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 אולי אפשר לעשות סרט אחר, אבל זה לא הסרט שאני הייתי יכול לעשות, וזה לא הדרך שבה אפשר ללכת ולצלם באופן שבו היינו הולכים שהלכנו וצילמנו לאורך כל השנים האלה את אלי. אז אני גם אזכיר שאפשר עדיין להגיב ולשאול שאלות, אבל זה גם, ואנחנו נראה אותן, אבל זה השלב שבו אני נותן לכם את המקום להגיד תודות, בטח הרבה כן, אנשים בטח, זה מאוד חשובים וטובים עבדו על הסרט. ואתם, אז זה הרגע. אני אשים את המשקפיים, אני אפתח את הרגע הרשמי. אני אשתדל לזכור את כולם. חלק מהם כבר מנינו, אבל נזכיר עוד פעם. קודם כל נגיד באמת תודה גדולה לחברים שלנו בהוט 8. הזכרתי את רינת קליין, אבל גם עידית פינקס וגם דורית הסל, שהיו שותפות, כמו שאמרתי, לסרט הזה, מהרגע שבו הבאנו אותו אליו, ונתנו לנו גם זה, לזכותם יאמר, גם הם אמרו לנו, קחו את הזמן שלכם, תעשו את הסרט הזה. נתנו לנו כמה שנים טובות מהרגע שהוט נכנסו לתמונה לעבוד על סרט, כדי שנביא אותו רק ברגע שבו אנחנו מרגישים שיש לנו מהלך שהוא שלם, ולא דחפו עלינו להביא אותו למסך, וגיבו אותנו ואהבו את הסרט הזה, וגם הם שותפות לחלום שלנו להביא את הסרט הזה גם למסכים גדולים, אבל גם למסך של הוט 8 כמובן לקראת סוף השנה הזאת. הזכירה שולה את הקרן שתמכה בנו, הקרן החדשה. אני רוצה להגיד תודה לדורית ענבר, לרון גולדמן, שנתנו עצות מאוד טובות לאורך הסרט, וגם לאוראל טורנר. אני רוצה להגיד תודה למפעל הפיס שתרמו לסרט הזה גם. עברתי בוודאי דורית ענבר, ראשונה בקרן החדשה. שולה שפיגל ודנה עדן, כבר אמרנו, מפיקות על במשרד הפקה, שזה תענוג לעבוד בו. אני רוצה להגיד תודה לנשים המדהימות שעושות את המשרד הזה. לדנה הכהן, שהייתה המפיקה הראשית של הסרט תקופה ארוכה. לטל לויטן, שנכנסה בנעליה ועשתה עבודה נפלאה. למורן כהן, דרישת שלום מורן כהן, ביקשה שאני אגיד לה, שליוותה אותנו, ובלעדיה לא הייתי מצליח להביא את הסרט הזה לסיום. אני רוצה להגיד תודה לרון עומר, האורך של הסרט, שבסטודיו שלו, שנמצא לא רחוק מכאן, אל הסטודיו שלו הגעתי יום אחד אחרי כבר 8 שנים של צילומים, עם לדעתי 400 או 500 שעות של חומר גלם, השארתי לו אותם לכמה ימים טובים כדי שיבוא ויצפה בהם בלעדיי. הוא אמר לי, אני רוצה לעשות בלעדיך משהו, לצפות בהם, ואז הוא צלצל היום אחד ואמר לי, אני יכול לצפות באלי מותח קנבס שעות. וכשרון אמר לי שהוא יכול לצפות שעות באלי במעשה הציור שלו, רון גם עבר את האודישן שלו, והסרט נולד אצל רון בחדר העריכה לגמרי, מתוך חומרי הגלם. רון, שנגיד שגם לו יש פרימיירה. לגמרי, גשם בעיניים הנפלא שלו. היה פה לפני כמה שעות, ורק בגלל שהוא עושה עכשיו בייביסיטר ומחזיר את החובות על הימים שהוא לא היה בבית לאשתו, אז אנחנו סולחנו לו שלא יגיע לכאן עכשיו. לאוריאל, שאתה חבר, ושאתה אומן ענק, ושאתה משלים אותי, פשוט משלים אותי, וכשאני יוצא לשטח אני יודע שלא משנה מה יקרה, ולא משנה מה פספסנו, כי תמיד אתה מפספס במהלך יום צילום הרבה דברים, מה שאני אראה אחר כך כשאני אחזור ואני אצפה בחומר, הדברים שאני הרווחתי מאוריאל הם פי 10 מכל מה שיכלתי לדמיין ולחלום, כי הוא ראה את זה דרך ההדשה שלו כמו שרק הוא יודע לראות. להעמית אלה, הסאונדמן שלנו, שהוא חלק מהקבוצה הזאת, גם חבר טוב וסאונדמן, וגם חבר של אלי שמיר לאורך השנים, והיה באמת שותף שלנו לכל הדרך, לא סתם הביא את כל הקולות של כל המכחולים וכל הדברים האלה וכל הציוצים ושיבולים מתנועות בשדה, אלא עזרנו בהרבה דברים אחרים לאורך הצילומים. עדי כהן המוסיקה, הזכרנו אותו. ליוני רכטר, שהביא לסרט הזה ביצוע מרגש ומקסים של שיר העמק, שזכינו בזכות באמת גם החברות שלו עם אלי שמיר לביצוע החדש והנפלא הזה לשיר העמק. לאביב אלדמה, שעיצב את הפסקול של הסרט, וכשהגעתי אליו לחדר הסאונד בדיבי עם ליאור ויצמן, עורך הסאונד, ראיתי שאפשר לערוך את הסרט גם אחרי שערכתי אותו. פשוט ערכנו אותו מחדש והוספנו לסרט הזה עוד הרבה אפקטים שאפילו לא היו שם בשטח קודם, וגם כל האופן שבו הוא שילב את המוזיקה ואת הכל, היא מעשה אומנות בפני עצמו. ותומר בת,
מעצב התמונה שלנו בסטודיו לוקס, שלקח את הציורים של אלי ועמד מול דבר שהוא אתגר מאוד מאוד גדול למעצב תמונה, לשמור על הצבע האמיתי של הציורים של אלי ולשמור על הצבע של הצילומים שאוריאל מביא מהעמק, ולשלב את הכל ביחד וליצור את הדבר המרהיב הזה שהם הביאו, לשמור אותו גם על המסך. לסגי בלומברג, עוד חבר שהכרנו, שהוא המעצב הגרפי של הסרט, שעשה לנו גם פוסטר וגם שפה גרפית ושפה עיצובית, גם הרולר הנפלא הזה הוא רעיון שלו, ושמחתי מאוד להכיר אותו ולעבוד איתו, ובטוח שנעבוד עוד בעתיד. וזה מגיע, ועכשיו אני מגיע לאנשים שהם הכי קרובים אליי. במעשה של הסרט הזה אני מדבר על אלי שמיר ועל רינה אשתו, באמת על הנדיבות ועל האמון שהם נתנו בנו, ושהם פתחו בפנינו את הדלת ואת האפשרות. וגם לקראת סיום, שכבר עמדנו להשלים את הסרט וכבר ידענו מה הולך ומה הוא מכיל, ידע אלי כל הזמן להגיד, זה הסרט שלך בן, למרות שהוא סרט עליי, אתה תעשה בו מה שאתה רוצה, מה שאתה מבין, וגם אם יש לי בקשות וגם יש לי דרישות, בסופו של דבר אתה בן אדם שמחליט ואתה אדם אתה איש שקובע. ולשמוע את זה מיומן שהוא כל כך מודע לעצמו ולאופן שבו הוא משתקף, זה באמת מבחינתי הבאה של אמון גדולה ושל חברות גדולה, ואני מודה לך אלי על זה. ואחרונים חביבים ואהובים מאוד, אני רוצה להודות לבני המשפחה שלי שצופים בנו גם כן עכשיו, לשירי שגדלה עם הסרט הזה, היא כבר בת 12, תחשבו כמה שנים אלי שמיר נוכח בחייה והסרט עליו, ולאורי וליונתן שגדל גם הוא עם הסרט, היום הוא כבר בן 18 והפך מילד שיודע שאבא שלו מצלם סרט למישהו שלמד עריכה והפך להיות עוזר עריכה בסרט הזה, ולמישהו שמנגן בסרט הזה, מלווה מדי פעם בגיטרה גם הוא את הפסקול של הסרט, ונמצא איתי גם בימי צילום לפעמים כעוזר צלם וגם כעוזר עריכה, וגם היום ירוץ איתי עם מסך ורמקולים ומקרן לכל מקום שאני אוכל לרוץ איתו כדי להראות את הסרט. תודה רבה יונתן. ואחרונה אהובה לקרן שלי, השותפה שלי, שבאמת היא מאחורי הקלעים אמנם, אבל שותפה לכל החלטה וכמעט לכל קאט שנעשה בסרט והחלטות שנלקחו בסרט, ואתם יודעים כמה החלטות דרמטיות היו לאורך הסרט הזה. תזדהי איתך לחלוטין, אבל זה סיפור חייה. אז תודה קרן אהובה, תודה לכולכם. אז גם בפייסבוק, גם מעבר לברכות על הסרט והפרגון, אז גם מיכל כותבת שזה מקסים שאתה יודע לפרגן לצוות שלך, אז אפילו התודות זוכים לתגובות חיוביות. תודה רבה לכם על הסרט המקסים והמעורר הרגש הזה, ותודה שהצטרפתם אלינו. אני ככה עוד כמה דברים שנעדכן לפני שנפרדים. מחר ב-6 תוכנית מיוחדת, סלון דוקוביב, בשיתוף המגזין המצוין אוף סקרין. אם אתם לא מכירים, לכו, תקלידו את השם הזה בגוגל, תקראו את מה שהם כותבים על הקולנוע, זה נהדר. ב-7 יש הופעה בשידור לייב של נטל קיים ועמיחי כהן, כוכבי הסרט בעינייך אני רואה את ארצי, ומיד אחר כך ממשיכים להיפגש עם היוצרים באולפן דוקו לייב. מחר יהיה איתכם שאולי מלמד, וביום שני לימור פנחסוב. אני עושה גולי, זה האולפן האחרון שלי בעצם בדוק אביב, אז אני גם שנייה גונב קצת רגע להגיד תודה לפסטיבל דוק אביב שהביאו אותי ונתנו לי להיות חלק מהאולפן ומהיוצרים והסרטים המקסימים האלה. אנחנו עוד ממשיכים, דוק אביב רחוק מלהסתיים, ושיהיה לנו שבוע טוב וקריר ובשורות טובות ורק בריאות. תודה רבה לכם. תודה.